אומלל, רחמים גדולים על האיש. הוא רואה את זה מול עיניו, הוא יודע שזה אמת, הוא כבר מבוגר, הוא יודע שהוא עוד מעט ימות, הוא יודע שילך לדין, אבל אין עם מי לדבר. דן בן אמוץ, סיפרתי לכם עליו כמה וכמה פעמים, על אותו אומלל, אותו מסכן, אותו איש שהיה עושה צחוק מכל קדוש ויקר, סטנדאפיסט, לא יודע מה הוא היה, שם ירחם עליו ועל נשמתו. שהיה חולה ועשה מסיבת עיתונאים יום לפני מותו, הוא ביקש שישרפו את הגופה שלו כבדומני, או שהוא רצה קבר, לא זוכר, או שישרפו, או שהוא ביקש שלא יעשו לו שום סממן יהודי בהלוויה. מסכן, אפילו קדיש לא אמרו, לא הגיע לו שיהיה לו קדיש, מסכן הזה. ויום לפני מותו אומר לעיתונאים, חבר'ה, אם החרדים צודקים, אכלנו אותם. בשביל מה אתה אומר את המילים האלה? למה אתה לא אומר אם הבודהיזם צודקים, אם הנוצרים צודקים? למה? כי הוא יודע שזה שטויות, אבל אם החרדים צודקים זה לא אם, הוא יודע שהחרדים צודקים. יודעים רשעים שדרכם למיטה, אלא שחלב מונח להם על כסליהם, שנאמר, זה דרכם כסל למו. כך אמר מסכת שבת. חלב מונח להם על כסליהם. יש להם איזה מעטפת, איזה מחיצה בינם לבין התורה, לבין הבורא, לבין הקדושה, לבין הטהרה. אז לא די שהוא לא ינסה לתקן את דרכו, אלא הוא ישבור את התיבה. הוא ירביץ לחרדים, אתם מבינים? כן, יש... אין חשמל, אז הוא מרביץ לחשמל עם הקל. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתם עושים? מה אתם חושבים שאתם עושים?